לבכות לך תהיה חזק למעלה געגועי. יום השנה ליום, יום השנה לרצח יצחק רבין הוא יום פוליטי בתוך מערכת החינוך, וכמו שאנחנו יודעים מערכת החינוך לא תמיד אוהבת לגעת בפוליטיקה. האם אתה חושב שצריך להמשיך לציין את יום הזיכרון ליצחק רבין? אני חושב שלא צריך לעשות לזה יום מיוחד, אבל כן יש צורך לציין את זה ביום שזה קרה, ביום הזה, אבל לא להפוך את זה ליום רשמי, כי אני חושב שזה אין צורך בכך. זה לא המונים שנרצחו, זה אדם אחד. אני חושבת שצריך להמשיך לציין את יום הזיכרון ליצחק רבין, כי זה היה רצח פוליטי שזעזע את כל המדינה, ולא משנה כמה שנים עברו, כמו שממשיכים לציין את השואה, אותו דבר צריך להמשיך לציין כל דבר, כל אירוע היסטורי ששינה את פני המדינה במיוחד. זה רצח פוליטי ראשון במדינת ישראל, וראש ממשלה שנרצח זה עוד דבר מובן מאליו, ואסור לעבור על זה לסדר היום, לא משנה מה הדעה הפוליטית שלך, ימין או שמאל. וכן צריך לדמיד לזכור שראש ממשלה נרצח. אני חושבת שבאמת היה דמות מאוד מרכזית בהיסטוריה הישראלית, אבל במתכונת הנוכחית, אני חושבת שזה פחות נכון לשים את הדגש על רבין, אלא יותר לשים דגש על כל הנושא של דמוקרטיה וסכנה לדמוקרטיה. היה משהו שזעזע את המדינה ובעצם שינה משהו בפנים של ההיסטוריה שלה. אני חושבת שכן צריך לזכור את המקרה ואת מה שקרה, אבל אני לא חושבת שבעזרת תקסים, כי בעצם אנשים לא מייחסים לזה חשיבות והם בכלל לא יודעים את המקרה ואת מה שקרה, ו אולי יותר בדרכים לימודיות ויותר משהו מעשי. אני חושב שצריך להזכיר את הרצח בגלל שזה רצח ממניעים פוליטיים, וזה רצח על בסיס דעות פוליטיות בלבד. זה בקלות יכול לקרות שוב, ולכן אני חושבת שזה כן מאוד חשוב לדבר בהקשר הזה. ביום הזיכרון, במיוחד רק לזה, אז יעלה את הדו שיח לזה, וכיצור הצרה כזאת שזה כן קרה. צריך להזכיר את יצחק רבין שוב ושוב ושנדע עליו, אבל אולי זה קצת מאבד מהפואנטה, כי מדברים יותר מדי עליו. צריכים לדבר עליו, אבל קצת לעסוק בזה שכאילו זה יכול לחזור שוב. ואצלנו בית הנשיא, אנחנו לפני 6 שנים התחלנו להרגיש שהטקס הוא בעייתי, וחלק מהילדים או שלא רוצים להיכנס לטקס, או שממדרים את עצמם בתוך הטקס, כאילו מורידים את הראש, פחות מקשיבים. זה הוא רק מקצין, זאת אומרת, הוא לוקח או לכיוון השמאל, קיצון, או לכיוון הימין. החלטנו להוריד את הטקס. תספרי לי קצת על החדר זיכרון שהקמתם ליצחק רבין. אוקיי, אז קודם כל זה היה איזשהו פרויקט שכבתי של כיתה י' א', כל כיתה לקחה איזשהו חלק בחדר, למשל הכיתה שלי, אז עשינו איזשהו ציר זמן עם האירועים של יצחק, שהיו בחייו של יצחק רבין. היה איזשהו חידון נחמד על יצחק רבין, שבאמת אפשר כזה להתחבר דרך הטלפונים אליו, שזה כיתה אחרת לקחה אחריות, כיתה אחרת עשתה פלקטים, כאילו היה כזה חלוקה, באמת שכל כיתה עשתה משהו. זה באמת היה כאילו נטו ככה להנציח אותו, והיו שם דברים מאוד מקוריים. זה ודווקא בחיר הזיכרון לכל אחד יש ככה את הזמן שלו לבוא, להסתכל באמת כאילו כי הוא רוצה, וזה גם שהיה עכשיו את החידון הזה, שזה כזה עוד יותר מכניס אותך לזה, אתה עוד יותר, אתה באמת, באמת כאילו יודע עכשיו עליו, על יצחק רבין. ואם לא נדבר על זה ולא נזכיר את זה, אז זה כאילו יכול להתגלגל ולקרות עוד פעם מתישהו. לבכות לך תהיה חזק למעלה.